היי ילדים, מה שלומכם? איזה כיף להיות פה. אני רציתי לענות על כמה שאלות שלכם. אני מבין שאתם רציתם לדעת האם אנשים יכולים לחיות על מאדים. אז אני אספר לכם שבמאדים אין אוויר. אי אפשר לנשום כמו פה על כדור הארץ. אז אפשר לחיות במאדים, אבל אי אפשר להיות שם בלי מסכה. חייבים להיות שם עם מסכה כדי לנשום שם. עוד בעיה שיש במאדים זה חם שם ביום וקר שם מאוד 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 בלילה. זאת אומרת שאנחנו צריכים להסתובב מחוץ לבית שלנו על מאדים, לבושים גם בחליפה. אז גם מסכה וגם חליפה. שני דברים שאנחנו צריכים שם. עוד בעיה שיש במאדים זה שהקרקע שם לא הכי בריאה למגע של האור שלנו. היא יכולה ממש להרוס לנו את האור. אז אנחנו חייבים גם כפפות כדי להיות במאדים. ולכן כשאנחנו נחיה במאדים יום אחד, אז אנחנו נחיה בתוך מבנים שיהיה בהם חמצן, כי בחוץ אין לנו אוויר לנשום, אין לנו חמצן לנשום, ובתוך המבנים האלה תהיה טמפרטורה נורמלית שאנחנו יכולים לחיות בה. לא יהיה קר מדי ולא יהיה חם מדי, ואנחנו נוכל לגעת בכל מה שסביבנו, כי לא תהיה בתוך המבנים האלה את האדמה של מאדים, שהיא קצת רעילה ולא טובה לגוף שלנו. זהו, ניפגש בשאלה הבאה.